מג קומנדו. פוד מג קומנדו, כמו שאתם מכירים, האפוד הרגיל של הקומנדו, כמו בסרטון הבסיס. בנוסף אתם מקבלים תוף למג עם מקום לקט, תוף נוסף של מג עם מקום לרימון, שתי טופים שמשמשים במידה ואתם לא הולכים עם המג למחסניות עם מקום לקט במידה ואתם בלי, או מקום לאקשים ולדפית הטסה, ורימוני יד. כמובן שאתם מקבלים גם את חגורת הגן המתנתקת. אל תשכחו שאתם יכולים להלביש תאים נוספים בחלק הזה, ככה שהאפוד לא מסתיים רק במולה שיש פה, אלא גם במולה הנוסף. ושכחתי, מקום לקאנסאפ, גם כן מגיע, אפשר לשים אותו בחלק האחורי. שיהיה לכם בהצלחה, תתחדשו.